ענדנו תפילין כל בוקר, ברור זה בגלל האבא, הוא היה בודק אפילו. שלבית הכנסת היינו הולכים, הילדים רק בשבתות, ימי שישי ושבת, אבל אחרי בית הכנסת, אחרי ארוחת צהריים, היינו חופשיים, היינו יכולים ללכת לשחות, לגלוש בחורף על הקרח. לשחות בשבת? כן. לא אהבנו את התפילות שלהם, את החסידות שלהם, את ה... לא ידעת, לא ידעת. ההילוך שלהם, את הכל. איך הם מתנהגים, איך בת לא יכולה ללכת עם בן או... אצלנו זה לא חשוב, היינו ביחד. אבא שלי בכלל לא היה דת. רק יום כיפור, יום ראש השנה, הלכו לבית כנסת. לבית כנסת רק בחגים הגדולים? כן. זאת אומרת, כי ילדה את לא זוכרת את עצמך מבלה בבית הכנסת. כן, הייתי בא לשמחת תורה וזה. אבל לא כן. כל שבת. לא. בשבת היינו נוסעים על הקרח. וסבא לא יכול היה לסבול את זה. הוא היה אומר לאמא שלי, יש לך הגוי ששטוב. מה זה את נותנת להם כסף? אבל אנחנו... זאת אומרת, גם כסף לשלם וגם החלקה על הקרח, שזה גם אסור בשבת. אבא עבד בשבתות. וזה כבר... קלקל את ה... הייתה משפחה, אמא שמרה על כשרות, היה כשר בבית, ושבתות אבא לא היה בבית. שמרנו על הבשר וחלב ושבת וחגים. לפסח היו קונים לנו בגדים, ולראש השנה היו קונים לנו בגדים. סוכה למשל הייתה בבית? סוכה תמיד לא בבית, זה בחצר, בחצר למעלה, והיה גשם, אבל זה היה נחמד, זה היה גם בחצר, אמא הייתה מביאה כל האוכל לשם, בשבילנו זה היה חגיגה, אפילו שזה היה גשם. ביום שישי אמא הייתה לקחת סיר כזה גדול ומביאה למאפייה צ'ונט, הייתה עושה את זה ביום שישי בוודאי. ביום שישי היא הייתה נותנת זה במאפייה, וביום שבת, ב-12, היו הרבה יהודים היו. שם היו באים, לוקחים את הצ'ונט מהמאפייה, ובאים לאכול את זה. אחרי שאבא היה בבית כנסת, אחרי בית כנסת זה היה למטה, המאפייה הזאת. אני צוחק. עד היום, איך שאבא היה נכנס מבית הכנסת, אז לא היה יכול לבקש כוס תה. היה אומר, הייתי שותה עכשיו כוס תה, שהעוזרת תשמע את זה. היות שלהגיד לה להכין לו, אז זה עבירה עליו הרי. אבל ככה, אחרי הצהריים, הילדים היו חופשיים, היינו הולכים על סקי, וזה העיקר לא לנסוע. היינו לגלוש על קרח, אבל עם תנאי שהכרטיסים אנחנו קונים יום קודם, לא בשבת. מתחתנו הייתה מאפייה שהיו שמים הצ'ונט, והיו באים אלינו לאכול, גם מהמשפחה היו גם קרובים עניים, שהם היו באים אלינו כל שבת לצ'ונט. ככה שלשולחן בשבת היו מתיישבים 15-18 איש. אבא שלי היה מאוד דתי, והיה לוקח אותי קטנה לבית הכנסת, ובבית היה לנו תמיד יום שישי, עם שולחן לא היה לנו אור, חשמל, היה לנו רק נרות וכזה אור. זאת אומרת, בשבת לא היה חשמל, וגם בשבוע לא? לא היה לנו, מתי שאני נולדתי, בבתים חשמל. זה 1929, זה אחר כך בחשמל. אז היה לנו נרות ביום שישי. אני ממשפחה שההורים שלי כבר לא היו דתיים, ההורים שלהם היו דתיים. אולי מצחיק, אבל בבית שלנו היו כלי בשר, כלי חלב וכלי חזיר, וכלי פסח.
כדי שסבתא וסבא יוכלו לבוא אלינו. אז הבית היה כשר, אבל בשביל החלק הלא כשר היה גם כן כלים. היינו יהודים וידענו שאנחנו יהודים. לא, אף פעם לא השתדלנו לשחק את הפולנים. אבל מה עשה את ההבדל שאתם יהודים? הלכתי לעובדה שהכניס אותי לבית ספר יהודי. רק העניין של הבית ספר? אבא היה מנהל תיאטרון יהודי. שם באו בעיקר קבוצות של יהודים. בבית ספר תמיד דיברו כמובן על כל החגים. בבית, כשהיה בא חג, אז שמרו על החג, אבל יום-יום הוא לא היה, הוא לא התפלל, לא התפלל, אף אחד בבית לא התפלל. היו דברים ששמרו, כמו שאמרתי לך, הלכו למשל תמיד לבית קברות, כשהיה יורצייט, אז הלכו לבית קברות. בפסח הבאתי לבית ספר סנדוויץ' עם מצה. אז הילדים ביקשו ממני מצה לטעום, נתתי להם. ואז אני ביקשתי חתיכת סנדוויץ' מלחם. וכמעט הרביצו לי מכות. אתה יהודי? אתה אסור לך לאכול לחם היום. הכי זוכרים זה את הפסח. בפסח היו מוציאים החדר שינה של ההורים, מביאים מהמפעל שולחנות מקרשים עשו איתו, לנו היה שולחן מאוד גדול לחוץ מזה. וכל המשפחה היה באה, כל ראשי המשפחה היו באים עם הכיתל הלבן, עם הקר שלהם, שראש המשפחה היה יושב על קר, והליל סדר היה, תמיד היה גם מצה שמורה מהארץ, והיה יין מהארץ, וברור שזה היה מתנהג שאנחנו היינו נרדמים על הספות וזה הילדי. והגברים היו יושבים עד הבוקר עד שהיו הולכים לבית הכנסת.